שלום לכם. חדשות גדולות. הצלחנו להחזיר לפה את ועדת האום. מה? יואו! תירגעו, תירגעו, המנדט עוד לא הולך לשום מקום. זה משמח, אבל העבודה האמיתית עוד לפנינו. אנחנו צריכים לשכנע את הוועדה לתת לנו להקים מדינה, ובשביל זה אנחנו נצא לפעולה שבעיניי לפחות היא הכי חשובה שעשינו עד היום. איך? חשבתי שאין פעולות נגד הבריטים. לא כל פעולה חייבת להיות נגד מישהו. הפלמ"ח יהיה חלק מתוכנית בזק להקמת 11 יישובים בנגב. להקים התיישבות זה לא רק לבנות קירות ושבילים וגדרות. להקים יישוב זה להקים בית. ואנחנו צריכים לשכנע את הוועדה שהבית שלנו הוא כאן, בארץ ישראל. אנחנו אורזים את עצמנו ולוקחים כל מה שצריך כדי להקים וליישב מקום אפס. בנגב. אנחנו עוברים לגור באמצע המדבר? הנגב זה לא רק מדבר, ואנחנו עוברים לנגב הצפוני, שזה המקום הכי יפה בארץ, והוא ירוק שאת לא מאמינה. עכשיו לעזוב פה את הכול, את כולם? ולהקים יישוב שיכול להיות כתוב בדפי ההיסטוריה של מדינת ישראל. ויום אחד ילדה קטנה במדינה הזאת, תפתח את הספר הזה ותקרא להן. לפחות שם הבריטים לא יחפשו אותך. ואנחנו נוכל לתכנן את היישוב הזה כמו שאנחנו רוצים? בתנאי שהכל יקרה מהר לפני שהבריטים ישימו לב. לפי החוקים שלהם, מרגע שהיישוב כבר עומד, אי אפשר להרוס אותו. זה למעשה כמו חומה ומגדל, כרך שתיים. רגע, כמה מהר? מחרתיים. אנחנו מפסיקים להילחם, משאירים הכל מאחורינו ויוצאים להרפתקה בנגב? לתקופה קרובה. ומה עם דן? חשבתי שלא משאירים חברים מאחור בפלמ"ח. אלה נורו בכלא. ויש מי שמטפל בזה. אז עדיף פשוט לתת להם את מה שהם רוצים. על מה את מדברת? אני מדברת על זה שאני סיימתי לשחק לפי החוקים של הבריטים. אי אפשר לנצח ככה. טוב, אתם משוחררים. מה זה היינו נעד? את מסכימה איתה? מה נראה לך? בשביל זה התנדבנו חלק. את לא רואה איזו הזדמנות מדהימה קיבלנו? יש לנו הזדמנות להקים משהו במקום להרוס. משהו שישאר, אני ואת, ביחד, סוף סוף. את באמת לא רוצה את זה?